תביט, הרווחתי 60 לשעון שרצית. בואי ניפרד. פטריק, למה אתה מתכוון? למה אני מתכוון? כל החברים בכיתה צוחקים עליי. עכשיו, בגללך, כולם מדברים על זה שחברה שלי עובדת במחזור. הם כולם שופטים אותי. לצד החברים לכיתה אני מרגיש כל כך מובך. פטריק צודק. קרייסלין, המשפחה שלך אוספת זבל. פטריק הוא מחוץ לליגה שלך. פטריק לין, כשהיית צריך כסף לאוניברסיטה התחננתי להביא שייתן לך. אני גם עבדתי 3 עבודות ביום רק כדי להרוויח בשבילך. ועשיתי הכל בשבילך. ועכשיו אתה יוצא איתה. איך אתה יכול לעשות לי את זה? אל תנסי לחנך אותי. כל הזמן הזה הרווחת כסף רק כדי לכלוא אותי בכלוב. את העמדת פנים שאת מקריבה בשבילי, אבל רק השתמשת בזה כדי לקחת לי את החופש והזכויות. אני ממש שמח עכשיו שיש מישהי כמו ויויאן לצידי. אני יכול סוף סוף להרים את ראשי גבוה ולהיפטר ממך. פטריק לין, נפרדת ממני בשביל כסף, ויום אחד אתה תצטער על זה. 100 מיליון שקלים התקבלו. 100 מיליון שקלים? הטלפון שלי מקולקל?